של התא השקוף הזה, שכל הנושא של מעצרים מנהלים, אנחנו מרגישים שזה מאוד שקוף לחברה הישראלית. היא לא כך מודעת לזה, היא לא כך רוצה לדעת על זה. כפי שאנחנו נחזור חזרה לנעמה יששכרוב, שהיה ציבור סוער ממה שקורה ברוסיה, אבל לא מה שקורה במערכת שלנו. כעיקרון, המאבק פה הוא לא למען דמות מסוימת, אסירה מסוימת, אסיר מסוים, אלא נגד הצווים המנהליים ככלל, כעונש גורף או כשיטה גורפת, כמדיניות גורפת. היות והיבה, כמו הרבה אסירות ואסירים פוליטיים, התחילה בשביתת רעב, רצינו, החלטנו שאנחנו מציבים את התא הזה פה. הרעיון היה שאנחנו נתחלף כל שעתיים במשך 35 שעות. תשב אישה כפותה במשך שעתיים עם עיניים מכוסות. חשוב לנו אחר כך לשמוע מכל אחת מהן איך הם הרגישו עם השעתיים. חוויה מזעזעת. כל הרגשות וכל המחשבות והכל עוברות סטפ ביי סטפ במשך השעתיים האלה. וזה נורא, בגלל שאני יודעת שהזמן שלי כאן הולך להיגמר עוד מעט. אני יודעת שהיא שם. בזמן שאין לו דדליין, אני לא יודעת מתי יוצאת. פשוט חסרת אונים לגמרי. אם ראו אותי חלילה, היו קולעים עוצרים. אני חושבת שכל העיניים של המדינה היו נשואות אליי והיו מנסים לעזור לי, ואני חושבת שלא היו נותנים לדבר כזה לקרות. אני מסתובבת כבר יומיים ברשת ורואה את התגובות. השב"כ יודע מה הוא עושה, אין לנו מושג מה היה שם. כל מיני כאלה אמירות כאלה קשות וקשוחות ואדישות. כאילו אם כל בן אדם שאומר את הדברים האלה היה קולע את עצמו. 10 דקות בתוך הדבר הזה, עם הזיקים מאחור, עושמים לו את העיניים, הוא לא יודע מתי זה ייגמר, שייתן לעצמו דקה לראות איך זה מרגיש. אני לא הייתי שומעת את המשפטים האיומים האלה. אני ממש מקווה שזה יגיע לתקשורת שלנו, לתקשורת זרה, שאפילו מספיק לחץ, היא לא תצטרך לשבת שם יותר. אם היא כל כך מסוכנת לנו, תשלחו אותה בחזרה לירדן. לא עושים את הדברים האלה, אנחנו פאקינג מדינה אלימה, אלימה. חשוב היה לנו שזה יבוא מלמטה. נשים ללא קשר לארגון, שזה משהו עממי. חשוב היה לנו שזה יעבור מסר למדינה, למשרד הביטחון, שזה אנחנו כאזרחים של המדינה, לא ארגון, אזרחים של המדינה מתנגדים לזה. הרעיון היה שלא רק נשים מארגנות את זה בלבד, אלא גם נשים יושבות במיצג הזה לבד, שומרות. למעשה, המרחב הוא רק נשי. אם אנחנו יודעים שאנשים יצאו אחרי שנים מצב מנהלי, ממעצר בצו מנהלי, ולא רשמו בדבר. יש מערכת משפט, אמורה להיות מערכת משפט. אדם אמור להישפט על מה שהוא עשה, לא על משהו שהוא כביכול יעשה. אנחנו יודעים שללא מערכת המשפט, ללא בית משפט העליון, המערכת הזו של דיכוי לא הייתה מתרחשת.